לגון 43, דגם חדש שהחליף את הלגון 42. הלגון 42 יוצרה למעלה מ-1,000 יחידות, והלגון 43 למעשה מגדירה מחדש את הגודל הזה. לגון תמיד מקדימה את כולם, וגם בפרויקט הזה. בעצם לקחו את כל הדברים של ה-42 שחשבו שהם מושלמים יותר ומושלמים פחות, והפכו את זה למוצר יותר איכותי. אנחנו בעצם בכניסה לספינה, אחד הדברים שאתם יכולים לראות למשל, זה הכניסה הזאת, כניסת דופן, גם לרציף. אחת הבעיות בקטמרנים זה באמת לטפס על הסירה מהדופן, אז ב-43 יש את המעבר הזה. גם כשעומדים על עוגן, אז אפשר לקפוץ מפה למים וכו' וכו'. ואנחנו נעלה על הספינה ונעלה לסיפון הקדמי ישר. המדרגות, כמו שאתם רואים, מאוד נוחות ונמוכות. למרות שהספינה מאוד נפחית, לא מרגישים את זה שמטפסים עליה. ומיד אפשר לראות את ההבדל הגדול, למשל בספסל הקדמי, שהוא גדול יותר אפילו מהלגון 46, ממש ספסל גדול. יש לנו פה טרמפולינה עם אפשרות למזרן אותה לגמרי או להשאיר אותה פחות. הפיצ'רים הידועים של לגון, כמו זה שהשרשרת עוגן רצה למעלה והעוגן יורד מהקצה. העוגן בלגון תמיד ירד מהקצה בכל גודל של ספינה. יש לנו פה תאים גדולים לאחסון, התא של הגנרטור. יש לנו פה חלון שנפתח. החלון הזה נפתח ונותן אוויר לכל הספינה, וגם מאפשר לאוורר את המטבח כשמבשלים. יש לנו פה קבינות בחרטום עם אפשרות לאחסון או לקבינת מגורים. אפשר לשים פה סקיפר, אפשר לשים פה אורחים, אפשר לשים פה פשוט הרבה מאוד ציוד. פה יש כמובן עוד קבינה. אנחנו יכולים לראות מפה גם את המשטח שיזוף על הגג ואת עמדת הניהוג. מהסיפון העליון והקדמי אנחנו נכנסים ישר לעמדת הניהוג. כרגע העמדה הזאת סגורה עם הכיסוי חורף שלה. יש לנו גג קשיח שאפשר לפתוח ולסגור אותו על מנת לעלות לסיפון העליון. ויש לנו את הכיסויים האלה שמאפשרים לנו באמת הגנה מלאה בהפלגת חורף, שליטה מלאה על כל הספינה, מנוע, מערכת ניווט, מערכת מפרשים, הכל מגיע לפה. כשאנחנו עומדים על המדרגה הזאת, למעשה אנחנו רואים את כל הספינה, את 4 הפינות שלה אפשר לראות בעין, ואפשר גם להגיע בקלות מפה למעשה אחורה, קדימה, וגם ירידה למטה מפה אל תוך הקוקפיט, או עלייה למעלה לפינה האהובה עליי, הפינה החדשה, מה שתמיד היה חסר ב-42 ועכשיו יש אותו, שזאת בעצם הזולה פה למעלה, שאפשר לשבת פה, אפשר לאכול פה, אפשר לשתות פה, אפשר לשמוע מוזיקה פה, ועוד אזור ציבורי שלם שפשוט לא היה אותו ב-42 ועכשיו יש אותו. יש פה גם משטח שיזוף קדמי, גדול ויפה, אפשר להצליל את המקום הזה, לעשות פה הצללה, ואפשר להשאיר אותו לשיזוף. אנחנו יורדים חזרה לעמדת הניהוג למעשה, או ישר לנהוג, או יורדים לתוך הקוקפיט, ומגיעים בעצם לקוקפיט של הספינה, שהוא גם הוא עוצב מחדש. שוב פעם, המון מחשבה ופרטים של איך לשפר את ה-42 שהייתה. אז קודם כל החלק האחורי עוצב מחדש. הספסל הקטן שהיה ב-42 הוחלף בספסל גדול ורחב, שהוא ספסל דו צדדי, ולמעשה משרת גם את הספינה כלפי פנים וגם את הספינה כלפי חוץ. כמו שאנחנו יודעים, כשעומדים על עוגן, החיים שלנו מסתכלים אחורה. כשמפליגים, החיים שלנו מסתכלים קדימה. וכל הנושא הזה בקטמרנים מתפתח עם השנים, והבינו והבנו בלגון עד כמה זה משמעותי החיים בהגינה, ועד כמה זה משמעותי כשאתה נקשר לסלעים ואתה במפרץ. אז בעצם אתה מנהל את כל הפן מאחורה. ואז יש לך באמת הספסל שמסתכל אחורה, יש לך פלטפורמה חדשה, שהיא בעצם טרמפולינה, שאפשר למזרן אותה ולשבת עליה ולהשתזף עליה ולשכב עליה. זה גם המנגנון שמרים את הדינגי. אפשר לשים פה דינגי של 3.40 עם מנוע גדול וליהנות מזה. יש פלטפורמות רחבות בירכתיים שאפשר לרדת לשחות. וכמובן שעולים אפשר לשטוף את עצמנו במקלחת. הקוקפיט הזה, קוקפיט חדש לגמרי, לא היה כזה. יש בו המון פיצ'רים חדשים. אז יש לנו את הדלת הענקית הזאת שפשוט נעלמת, המפתח הזה שהוא פשוט פתוח לגמרי.
2.5 מטר שנפתח, שמאפשר לנו בעצם לשתף את הפנים עם החוץ ולהפך, וגם מאפשר לנו להפריד בין הפנים לחוץ. כלומר, אפשר גם פתוח וגם סגור. אפשר לחבר את השולחנות, השולחן בקוקפיט. כמו שרואים פה על הרצפה, אפשר להזיז את השולחן בקוקפיט קדימה ואחורה. אפשר לשים פה שולחן יותר גדול. אפשר לשים פה שולחן נמוך, אפשר לשים פה שולחן גבוה. אפשר להזיז את הספסלים ולשחק עם זה. יש פה ורסטיליות מאוד גבוהה באיך שאפשר לנהל פה את החיים. אם זה זוג שמפליג לבד או שזה עם 10 אנשים שמפליגים ביחד. זה באמת צרכים אחרים, והרעיון של לגון היה לתת מענה באמת לכל סוגי הקהלים. שני מקררים בקוקפיט, שלא חייבים להיכנס פנימה לכל דבר. הרבה מקום אחסון מתחת לספסלים, וחיבור ישיר לתוך הסלון. ובאמת כל הספייס הזה הוא פשוט ענק, רחב ידיים, גדול. לא יאומן שאנחנו בסתירה של 43 רגל. נכנסנו לסלון, כמו שאתם רואים, רחב וגדול, שונה מאוד מהסלון של 42 שהיא מחליפה. אפשר לראות פה פינת ישיבה שונה לגמרי וורסטילית. אפשר לשים פה שולחן נמוך, שולחן גבוה. אפשר להזיז את השולחן לכיוון הדלת, להעביר את הספסל לפה. אפשר לראות פה על הרצפה את האפשרויות להזיז את השולחן ואת הספסלים. אפשר להוסיף פה כיסאות, אפשר להוסיף פה ספסלים. אפשר לחבר את שתי השולחנות, למעשה השולחן קוקפיט והשולחן סלון, ולעשות שולחן אחד ארוך. הרבה ורסטיליות בפינות ישיבה. המטבח עבר בעצם לחלק הקדמי של הסירה. כמו שאתם רואים, יש פה הרבה יותר מקום מאשר המטבח הישן שהיה ב-42. המטבח גם מבחינת חלונות, גם מבחינת עברור, גם מבחינת גודל, הוא פשוט יותר גדול ויותר נוח. בצד הזה יש לנו בעצם מקרר ימי בגודל מלא. אני מדגיש ימי בפני שאנחנו יודעים שיש ספינות שזה פחות ימי, אבל בלגון מתעקשים שזה יהיה ימי. אז יש לנו מקרר גדול, פריזר, מגירות, הכל מאוד מאוד גדול ונוח. יש פה כל מיני אופציות כמובן, יש אופציות לקיריים כאלה, יש אופציות לתנור כזה, אופציות לריפודים מסוג אחר, ככה זה בלגון. אופציה לטלוויזיה מתרוממת, רואים פה את היציאות של המיזוג אוויר. אנחנו נרד לקבינת בעלים. עשו פה שוב פעם שינוי גדול. בלגון כל פעם לוקחים הרבה פידבקים מהרבה לקוחות. 42 נבנתה מעל 1,000 ספינות, עם הרבה פידבקים של לקוחות פרטיים ולקוחות צ'ארטר. ולקחו את כל הדבר הזה והכניסו אותו למערכת בשביל להוציא את המוצר הבא הכי טוב שיכול להיות. אז פה אנחנו רואים באמת קבינת בעלים שהיא הפוכה ממה שאנחנו רגילים. המיטה בחרטום והשירותים והמקלחת בירכתיים. אנחנו נתחיל מהשירותים והמקלחת שהם פשוט ענקיים, אין דרך אחרת לתאר אותם. זו ספינה 42-43 פיט, שירותים נפרדים, תא שירותים נפרד, עם פרטיות מלאה, עם מקום אחסון רטוב מה שנקרא, לחליפות שערה וכל מיני דברים רטובים. הרבה מאוד אחסון נוסף, מקום למכונת כביסה. זה נוח מאוד שזה באמת בשירותים ולא כמו שזה בדרך כלל היה באחת הקבינות, כי זה המקום היותר נוח לעשות כביסה. הרבה מקום אחסון, גימור, קוריאן, ארונות, בשפע, הרבה מקום. מקלחת ענקית, מקלחת ישיבה, יש עוד מקום אחסון מתחת. אפשרות באמת לשבת עם הים גבוה, וגם לאנשים שזה יותר נוח להם, ובאמת להתקלח בנוחות, ממש עברור, אור, וכל מה שצריך. יש פה מיטה גדולה ורחבה. עוד אחד מהדברים שלגון מקפידים עליהם, זה שהמיטות, גם בספינות היותר קטנות, תמיד יהיו לפחות 1.60 מטר. אין היום לגון עם מיטות בפחות מ1.60 מטר, והאמת שאין אף מפעל אחר שיכול להגיד את המשפט הזה. אז בלגון 43 ואפילו בלגון היותר קטנות, מיטות הן תמיד 1.60 מטר רוחב, מיטה גדולה, והיא בצד של החרטום. ולמה בצד של החרטום? יש כמובן יתרונות וחסרונות לכל דבר. אבל לגון, שוב פעם, מהפידבק שהם קיבלו, אז בעצם הגיעו למסקנה שהנושא של רעש והנושא של פרטיות חשובים יותר. והמיטה בחרטום שקטה יותר במובן הזה.
אין את הרעש מהקוקפיט, הרבה פעמים אנשים בלילה בקוקפיט, חלק רוצים לישון, חלק לא. הבעלים רוצה את הפרטיות שלו, את השקט שלו, רוצה לישון, אז הוא מרוחק מהרציף, הוא מרוחק מהקוקפיט, ומרוחק מהמנוע, הוא מרוחק מהמערכות האחרות שעובדות, המתפיל מים ומערכות אחרות שנמצאות בתא מנוע. ופה יש לו הרבה יותר שקט. בהגינה כמובן, נוח ונעים, גם במרינה וגם בחוץ. אז זה באמת משהו שעכשיו באמת הפכו אותו, ורואים את זה גם בדגמים האחרים. יש לנו פה אופציה נוספת, בדיוק פה, יש אופציה למיטה נפתחת. ואז בעצם אפשר לקבל פה מיטה שלישית בתוך קבינת הבעלים. במקום 6 אנשים שיכולים ללון פה, יכולים ללון 8. אתם תראו את זה בצד השני, יש 2 אופציות כאלה בספינה הזאת, מיטות נפתחות. ואז בעצם זה נותן איזושהי ורסטיליות גם למשפחה וגם לצ'ארטרים. הרבה מקום אחסון. יש פה עוד מקום אחסון ועוד מקום אחסון, בכל מקום, הכל מנוצל באמת לאחסון, מדפים, מיזוג אוויר בילט-אין כמובן, דלת עם פרטיות שסוגרת אותנו פה, ויש לנו באמת שקט ועוד קצת אחסון, ויש בשפע. זאת קבינת הבעלים, ואנחנו עוברים לצד שני, לקבינות של האורחים. בואו אחריי, ואנחנו חוצים לצד שני. שוב פעם הקטע של הפרטיות, הקבינות רחוקות אחת מהשנייה, ואנחנו נתחיל בירכתיים. ועוד אחד מהדברים החשובים בספינה הזאת, להבדיל מ-42, שהקבינות, האורחים הם קבינות זהות. בקונפיגורציה של 4 קבינות, יש לנו 4 קבינות זהות, וב3 קבינות יש לנו קבינת בעלים בדופן ימין, ו2 קבינות זהות בדופן שמאל. שיפור מ-42 שהייתה קודם, הקבינות הקדמיות היו קטנות יותר, המיטות היו קטנות יותר, והמקלחת שירותים היו קטנות יותר. פה אנחנו רואים בעצם קבינת אורחים, רחבה גדולה בירכתיים, הרבה מאוד אור, חלונות, אוויר, הרבה אחסון בשפע. ויש לנו פה את השירותים והמקלחת שלנו. על מנת לקבל באמת את האופציה לעשות את זה באותו גודל, אז עשו פה דבר אחר. שמו את השירותים מחוץ למקלחת, והאזור הרטוב הוא בעצם בתוך המקלחת. זה אומר שיש פה אופציה לכיור, לא אופציה, כיור, שהוא בעצם תמיד פה, ומשתמשים בו כל זמן שלא משתמשים במקלחת, משתמשים בכיור, ובאמת הדוש שלנו נמצא פה. כשמתקלחים, אפשר להשאיר את הכיור ככה כי הוא ממילא רטוב, להבדיל מבעבר, שהיו עושים את זה היו עושים את המקלחת עם השירותים באותו ספייס, ואז תמיד האסלה הייתה נרטבת. פה זה מקרה שונה, מחשבה שוב פעם הרבה יותר הגיונית. הכיור ממילא רטוב ומקלחת רטובה, כשמשתמשים בכיור משתמשים בו, כשלא משתמשים בו מתקלחים, עברור. ויש לנו קבינה קדמית שהיא זהה בגודלה, המיטה זהה בגודלה, מעברים לצד המיטות, באמת למעט העובדה שאין חלון מקדימה אלא רק חלון צד, אין הבדל כמעט בין הקבינות. יש לנו פה מקלחת שירותים בדיוק זהה למה שראינו קודם, 1 ל-1 אותו גודל בדיוק. זה משהו שהוא נוח למשתמש, והאורחים שלנו לא ירגישו שהם פחות.